נסתכל על המקרה המאוד מעניין הבא. מסה M2 מונחת על המסה M1, והמסה M2 נמשכת על ידי כוח F. אם אין חיכוך בין הגופים, המסה M2 תנוע שמאלה, המסה M1 תישאר במקום. מה יגרום לה לנוע שמאלה? אם לעומת זאת קיים חיכוך בין הגופים, הכוח החיכוך הסטטי יחזיק את שני הגופים יחד, ואם המסה M2 נמשכת שמאלה, המסה M1 תנוע איתה. אלא אם כן, הכוח F יהיה חזק מאוד. במצב כזה, כוח החיכוך הסטטי המקסימלי אפילו לא יהיה מספיק חזק על מנת להשאיר את שני הגופים יחד. נרצה לדעת, בהינתן שקיים מקדם חיכוך מיהו, מקדם חיכוך סטטי שווה למקדם חיכוך קינטי, מהו כוח F מקסימלי כך ששני הגופים ינועו ביחד. על מנת לענות על הבעיה, נסרטט תרשים כוחות עבור כל מסה ומסה בנפרד. הכוח הפשוט ביותר שפועל על כל אחת מהמסות הוא הכוח MG. מכוון כמובן כלפי מטה. היות והמסה M1 מונחת על הקרקע, והיות והקרקע לא מעוניינת שהמסה M1 תיכנס לתוכה, היא מפעילה כוח נורמלי כלפי מעלה. נסמן את הכוח הנורמלי כ-N0. המסה M2 מונחת על המסה M1. המסה M1 לא מעוניינת שהמסה M2 תיכנס לתוכה, ולכן המסה M1 מפעילה על המסה M2 כוח נורמלי כלפי מעלה. נסמן אותו ב-N1. היות ואת הכוח N1 מפעילה המסה M1, המסה M2 מחזירה למסה M1 כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו. ולכן על המסה M1 יפעל כלפי מטה כוח N1. שימו לב. הכוח N1 הוא כוח נורמלי שהמסה M1 מפעילה על M2 ו-M2 מפעילה על M1. הכוח N0 הוא כוח שכדור הארץ, הקרקע, השולחן מפעילים על המסה M1. המסה M1 מחזירה להם כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו. הכוח הזה, כוח ההחזרה, לא נמצא כאן בסרטוט. היות וכדור הארץ או השולחן שעליו המסות נמצאים, הוא לא חלק מהמערכת שלנו. ואנחנו מסרטטים אך ורק את הכוחות שפועלים על המסה. ולכן, אם אחד מהכוחות שפועלים על המסה, המקור שלו הוא המסה השנייה, יופיעו צמד כוחות, צמד פעולה ותגובה. אבל לעומת זאת, אם מקור של אחד מהכוחות הוא איזשהו מקור חיצוני לשתי המסות, כמו לדוגמה הכוח MG, לא יופיע, התגובה לא תופיע בתרשים, למרות שהיא קיימת. כוח נוסף, כמובן, הוא הכוח F שמאלה על המסה M2 שנמצא בשאלה. ומהו הכוח שגורם להם לנוע יחד? כוח החיכוך. כוח החיכוך גורם למסה M1 לנוע שמאלה, ולכן הוא כמובן מכוון שמאלה. הכוח הזה הוא הכוח שמעכב את המסה M2. מי מפעיל את כוח החיכוך על המסה M1? המסה M2. ולכן המסה M2 תרגיש כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו ימינה. כלומר, יש לנו כאן בתרשים שני צמדים של פעולה ותגובה. N1, N1, F ו-F. בכל אחד מהפעמים כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו. כעת נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל אחת מהמסות, עבור כל אחד מהצירים. עבור הציר האופקי, כלומר ציר ה-X, M2A שווה ל-F פחות כוח החיכוך. לעומת זאת, M1A שווה פשוט לכוח החיכוך. נוכל להסיק משתי המשוואות האלו, אם נחבר אותם, שהתאוצה היא פשוט הכוח החיצוני שמושך לחלק ל-M1 ועוד M2. זה לא מפתיע. יש לנו כאן מסה שעליה מונחת מסה נוספת, והם נעים יחד בהשפעת כוח חיצוני F. סך הכל הסכום של שתי המסות הוא M1 ועוד M2. אם הם נעים יחד, התאוצה צריכה להיות לפי חוק שני של ניוטון, F לחלק ל-M1 ועוד M2. היות וכוח החיכוך הוא כוח חיכוך ביניהם, הוא לא מעכב את כל המערכת.
נסתכל על הציר האנכי. בציר האנכי אין תנועה, ציר ה-Y. ולכן סכום הכוחות שפועל על כל מסה בציר האנכי צריך להיות שווה ל-0. אם נתחיל מ-M2, זה אומר ש-N1 שווה ל-M2G. זה גם אומר ש-N0 עבור המסה M1 שווה ל-N1 ועוד M1G. כעת נחזור לציר האופקי. אנחנו מעוניינים למצוא מהו F מקסימלי כך ששני הגופים נעים יחד. אם שני הגופים נעים יחד, ואנחנו מדברים על ה-F המקסימלי, זה אומר שפועל כוח החיכוך הסטטי המקסימלי. כוח החיכוך הסטטי המקסימלי הוא מיו סטטי, במקרה שלנו המיו הכללי, כפול N. על איזה כוח N אנחנו מדברים כאן? הרי יש כאן N0 ו-N1. הכוח N הוא הכוח הנורמלי בין שני הגופים שיש ביניהם חיכוך. שני הגופים שיש ביניהם חיכוך זה M1 ו-M2. הכוח הנורמלי ביניהם הוא N1. ולכן נסמן כאן N1. מתוך הציר האנכי אנחנו כבר יודעים מה הגודל של N1. N1 הוא M2G. ולכן כוח החיכוך הסטטי המקסימלי הוא מיו כפול M2G. כעת נציב בתוך הציר האופקי, לא חשוב באיזה משוואה, נשתמש במשוואה הפשוטה יותר, את התאוצה שמצאנו ואת החיכוך הסטטי המקסימלי. נקבל ש-M1 כפול F לחלק ל-M1 ועוד M2. שווה למיו כפול M2G. נבודד את F, ונקבל ש-F שווה ל-M2 לחלק ל-M1, כפול M1 ועוד M2, כפול מיו כפול G. זהו כוח F המקסימלי האפשרי, כך ששני הגופים נעים יחד. עבור הכוח F הזה, כוח החיכוך ביניהם הוא כוח החיכוך הסטטי המקסימלי. נסתכל רגע על התוצאה שקיבלנו. אם אין חיכוך בין הגופים, אנחנו כבר יודעים שלא משנה מהו הגודל של הכוח F, הגופים לא נעים יחד. זה אומר שאם אין חיכוך בין הגופים, הכוח F המקסימלי, כך ששני הגופים נעים יחד, הוא פשוט 0. נשים לב שאם אנחנו מציבים כאן מיו שווה ל-0, אנחנו מקבלים שהכוח המקסימלי הוא 0. לעומת זאת, אם קיים חיכוך בין הגופים, ככל שמיו גדול יותר, F יוכל להיות גדול יותר. כלומר, ככל שכוח החיכוך בין הגופים חזק יותר, אנחנו נקבל שהכוח החיצוני F, שעדיין יגרום לגופים לנוע יחד, יכול להיות גדול יותר. ובאותה מידה, ככל ש-M2 גדול יותר, כך שהכוח ש-M2 מפעיל על M1 גדול יותר, אנחנו נקבל שהכוח F יכול להיות גדול יותר, היות והחיכוך ביניהם יהיה משמעותי יותר. זהו הכוח F המקסימלי שעבורו שני הגופים ינועו יחד.